הרבה יותר לא נעים הלילה להיות ערבי. בסדר, תזכרו אותו טוב מה אני אומר לכם. אנחנו יודעים טוב מאוד מה אנחנו שווים. והצ'יקמוקים האלה נכנסים ויוצאים מתחת המנהרות, יורים ועושים מה שהם עושים, וזהו, זה נגמר. אתם תראו אותם רוב הזמן בורחים. תהרגו אותם בורחים. לחייך, לשתות מים, להיות בכוננות, להקשיב למפקדים, שיהיה כולנו בהצלחה. עושים את זה בכל מקרה, אז כדאי ליהנות מזה. תשתדלו ליהנות מזה.